אברהם אבינו עומד בעשרה ניסיונות. איי, אני עובד. אין אושר יותר גדול מזה. רבותיי, לפחד מקשיים זה הדבר הכי טיפשי שיש בעולם שלנו. לדעת, רבותיי, כל העוצמה של האדם, האדם נברא כדי לעמוד בניסיונות, כדי לעמוד בקשיים. זה האדם. מי שבורח מקשיים בחיים הוא לא ייבנה. זה מה שבונה אותך, זה בונה את הנפש שלך, מבחינה נפשית, זה בונה את הנפש שלך. הוא רואה קושי ישר בורח. מה אתה בורח? תתמודד. גברת, תתמודדי. יש כאלה מתחתנות? קושי קטן? לא, נראה לי אני אתגרש. כאילו זה, אתם השתגעתם, רבותיי, זה דברים שלא היו פעם. לא היה דבר כזה גירושין, לא היה. היום זה נהיה לחיצה לא קלה על ההדק, ישר לוחצים, בכלל לא קלה. אין מציאות של, טאק, גרש. פעם לא היו מעיזים להגיד את המילה הזאת גם בצחוק. כי פעם זה היה בושה גדולה להתגרש. היום זה נהיה, קרה לך, תתגרש, מה קרה לך? תתגרשי, תתגרש. מה זה? מה זה? תתמודדי. תתמודד. תתמודדו. תשבו. תדברו. תלבנו. תגיעו להבנות. תהיו בני אדם. שמה נתנו לך לשון? לדבר. שמה נתנו לך לשון? לדבר. לא עם השכנה. עם בעלך. שבי. תסבירי לו. בצורה יפה. לשון רכה תשבר גם. לשון רכה שוברת אפילו עצמות של חמור. דברי חכמים בנחת נשמעים. נגיד את הדברים בנחת. רוצים להוכיח את הבעל? בצורה מכובדת? להסביר את הדברים בצורה יפה? בעלי אין כמוך, את הבעל טוב, הכל. אתה יודע, אבל כל כך חבל שהדבר הזה כל כך באמת מפריע. אם אתה יכול לעזור לי בזה, באמת, אני מאוד אשמח. זה כמו אבא שלך, כמו אמא שלך, כמו סבתא שלך. מה נראה לך שהוא יקבל את זה? הוא יחס גם על שאמרת לו וגם שדיברת על אמא שלו. למה? טיפשות.